יצאתי להרים כדי לחזור בזרוע חמה והשנייה ליערים לראות כיצד השמש בעלמה ואהבתי את שתיהן הן לי זו שלי הייתה וזו שלי שתיים הן ולא יודעות זאת על זו וזו על זו איך שהימים חולפים מהם ואיך הליל הולך לו בקצה והמלאכים רומזים לי כבר מה אעשה במי מהם אבחר ואהבתי את שתיהן הן לי זו שלי הייתה וזו שלי ככה באו לי צרות טובות שתיים הן ולא יודעות זאת על זו וזו על זו שתיים הן ולא יודעות זאת על זו וזו על זו השיר צרות טובות היה שיר הסולו הראשון של חנן יובל כשהוא הגיע לשלוש ערים והחליף את שלום קנו. אנחנו נפנה עכשיו את הבמה לזמן קצר לטובת קטע נגינה של רם ועוז, עלי סתיו.
לאחר שהשלושה ערים סיימו עם תקליט תאריך הנגן הראשון שלהם ויצאו בסיבוב הופעות, הם החליטו שהם צריכים עוד איזה 2 שלאגרים לרפרטואר. אז שלום חנוך כתב את אצלי על הכוונת. אנחנו נפגשנו עם חנן יובל לפני כשבועיים, והוא אמר לנו בסוד ככה, שבעצם שלום חנוך גנב את האקורדים של השיר הזה משיר אמריקאי ידוע, ושלום, כמו שהוא קורא לו, מכחיש זאת בכל תוקף, בכל מקרה, היושבת בשורה הראשונה. אצלי על הכוונת, אצלנו בשכונה הרע, לא מתרמים את זאת מן השורה הראשונה. אז רק שלא תשאיר לה, אם נכנסתי לתוך הגינה הרע, היא יושבת בשורה הראשונה. היא יושבת בשורה הראשונה. נוגה. השיר נוגה הוצא על ידי שלישיית קצרת טווח בזמר העברי, שלישיית שובבי ציון, שלישייה שניסתה לשכפל את הצלחתם של השלושרים, אבל נשארה מעט מאוד זמן על הבמה. השיר נוגה הוא שיתוף פעולה חד פעמי של 3 מיוצאי קיבוץ משמרות. הלחן של שלום חנוך, המילים של מאיר אריאל, והוא נכתב כשיר סולו לחנן יובל בתוך שלישיית שובבי ציון. השם נוגה הוא על שם אחותו של חנן יובל, בת כיתתו של מאיר אריאל. נוגה. לא
את שפתיה היא עושה לי טובות. נוגה היא ישנה לצידי, מישהו שם בידי יד אחת מידיה, היא עושה לי טובות. נוגה, אני רוצה לראות לך את החלום. נוגה, לראות את זה אשר משכין בך שלום. לומר לו תודה, לומר לו תודה. כמה קשה לה לחיות, פעם רצתה להיות בת 100 ליומיים, להיות נכונה. נוגה, אני רוצה לראות לך את החלום. נוגה, לראות את זה אשר משכין בך שלום. לומר לו תודה, לומר לו תודה. נוגה היא לצידי ישנה, טוב לה עכשיו לצידי, היא לצידי ישנה. טוב, אז אחרי ששניהם שרו ככה בסולואים, אז הגיע תורי. אז אני אשאיר פה את זה. לא, אתה תשב עכשיו פה על הכיסא, אנחנו נשאיר לך. תוריד את הראש. לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ. עם מזוודה אחת, קראו לו איתו המתנפנפת. אמרו עליו, נראה איך יסתדר בחוץ. תראו שעוד יחזור על 4 אל הרבות. עבד בסטקיה אחת מתחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשק ארגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. פעם ביובל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, עם הוריו יושב בחבל, מספיק מעט לבוא ולא נותן דיבור, כן ולא אל תתעלו, אצלי הכל בסדר, אומר שלא צריך אבל נובע, כי לא אלכסנדר וכמה יונתן, ומעלבט אותה אתה יודע, רק בשביל הדרך כמובן. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא
יובל ולביקור מגיע. על זוכו אשתו השחקנית, יושבים עם ההורים על הבתיה. הקיבוץ מביט במכונית, הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב. זה ג'וק קטן וזה עובר ולא תשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב. זה ג'וק קטן וזה עובר ולא תשוב. הוא עוד ישוב. איזה בן קיבוץ בלב הגבעי, לבוכים התלמיד, ובלור איתו המתנפנפת, וויסקי טוב חוזה שתה בחור צעיר ומחייך ספר, אז מה נשמע ברפת? עומד לשתות בכוס המנהרה, והזכיר כל פעם דברים לא נחו, ובשיחה שמסביב כל נהר. כשאני הייתי בקיבוץ, הוא לא ישוב, הוא עוד ישוב, הוא לא ישוב. ולמה לא זה לא חשוב. הוא לא ישוב, הוא עוד ישוב, לא, הוא לא ישוב. ולמה לא זה לא חשוב. הוא עוד ישוב. הוא לא ישוב, הוא עוד ישוב, הוא לא ישוב. ולמה לא זה לא חשוב. הוא לא ישוב, לא, הוא לא ישוב. ולמה לא זה לא חשוב. הוא לא ישוב, לא, הוא לא ישוב. לא ישוב. את הבלדה לעוזב קיבוץ כתב יעקב רוטבליט למילים של שלמה מזרחי, ואושר על ידי שלישיית כיף התקווה, ג'ודי כץ, אלי מגן וחנן יובל. השיר בעצם נכתב על חנן יובל עצמו שעזב את משמרות, וגם בעצם בזה תמה תקופתו בשלושרים, שנה אחת בכיף התקווה, ואז הם התפרקו. וזהו, אנחנו כמעט לפני הסוף. ולפני הסוף אנחנו באמת מכל הלב רוצים להודות לנימי על ההגברה שאכל איתנו פרקש ימים כלילות. בקפה ורד יושבת גברת ומספרת סיפור, אוספת רגליה, מראה ירחיה לידיעת הציבור. יונתן גפן היה בשנות ה-70 בקריזה על העיתונות הצהובה בארץ, והוא מקדיש את השיר הזה לסילבי קשת, להדה פושס, ולכל העיתונות הרכילאית בארץ. שלום חנוך הלחין, ולסיום, מי מפחד מגברת לוין? עכשיו רק שנייה הערת ביניים. אנחנו יש לנו גם מדרני. אז אנחנו גם נשים אותם אחר כך בשביל החזרה. אומרת פריז בשנה שעברה
אחר כך שני מספרים מצלצלת כמו הטלפונית כמעט. למדה פילוסופיה באופן פרטי ומתה לדעת יותר. הרבה אנשים כבר קראו לה אשתי והפכו למקום אחר. מה יש לה? ורד לוין. מה יש לה? ורד לוין. מה יש לה? עוד כשהייתה בת 35 4 שנים רצופות כיסה את עיניה במשקפי שמש. איזה עיניים יפות. עדיין נמצאת באותו הקפה אבל בידה עיפרון. כותבת מכתב מסוכסך ויפה על ענייני תיאטרון. מה כותבת גברת לוין? שואלים קוראי העיתון. מה כותבת גברת לוין? שואלים קוראי העיתון. מה יש לה? ורד לוין. מה יש לה? ורד לוין. מה יש לה? שאף אחד לא מבין, אף אחד לא מבין. מה יש לה? ורד לוין. תגידי, מה יש לה? ורד לוין. מה יש לה? ורד לוין. מה יש לה? עד שתשאירו כמו שצריך, תשאירו כל הערב. איזה קהל, איזה קהל. הרוח והחושך והמים זוכרים מליל אתמול את שעתך. הקצב שמחה את תקוותיי יודע שהיית כאן לבדך. אני כעיוור אחרייך הולך רוח החושך נושקת לפני המים. שוב לא יגיד אליי בחוף בעוברך צחור החרצבת בשבור השערך. המים והרוח והחושך סיפרו לי שעבר כאן יחפה. מדוע לא הייתי די לקרוא לך? חכי לי נעצבת ויפה. אני כעיוור אחרייך הולך רוח החושך נושקת לפני המים. שוב לא יגיד אליי בחוף בעוברך צחור החרצבת בשבור השערך.
הולך, רוח בחושך נושקת לפני המים.